אני מנסה למצוא את הנקודה על האופניים, אבל אתה לא זז. עכשיו היית טיפה קדימה מדי. אתה מרגיש שהאופניים צוללות, קח את הגוף אחורה. רק טיפה גבול הפחד. בציון? תוריד, אני יודע, זה בעיה, אתה גבוה, יש לך את הנפח הזה. אני מנסה. תכף אני אשתחרר לה... טיפה יותר קדימה. יותר מדי משקל על רגל שמאל, על הרגל המובילה. גם כן, יותר מדי קדימה. הנקודה הזאת של האיזון, זה הסוף בעצם. הנקודה הזאת של למצוא את האיזון על האופניים. ושם הכל מתחיל. אתה מרגיש שאתה דוחס את הבולם הקדמי ולא את האחורי? אתה מנסה? זה היה טוב יותר או טוב פחות? עוד פעם. זה היה טוב יותר או טוב פחות? לא, זה היה טוב פחות. מי מדי איתי? אני אצלם אותך. עוד פעם.